קוץ להונגריה, אני רוצה להגיד שלום למגל דויץ', שהוא תושב הונגריה, פתח חמ"ל להצלת פליטים אוקראינים, יורגלד. יורגלד, בוקר טוב. מה העניינים? אנחנו בסדר, עובדים פה מסביב לשעון. אוקיי. מה כמות הפליטים שהגיעו מאוקראינה להונגריה בימים האחרונים? אלפים, אלפים עד מאות אלפים. רק ביממה האחרונה אני מעביר בסביבות ה-120 פליטים. אנחנו מסיים להם פה בלינה, באוכל, בלחצות את הגבול ולקבל את המתנדבים. אני סטודנט ספציפית שפשוט לומד פה רפואה. לא מטעם איזשהו ארגון, פשוט נרתמנו כל הקהילה היהודית, ההונגרים, כל מי שניתן, סטודנטים כמובן, ואנחנו מסייעים למי שצריך. תגיד לי איך אתה עוזר, תתאר לי רגע, מגל, איך אתה עוזר? אז אני ספציפית התחלתי מפשוט מה שאני יכול בכוחות במו ידיי, בעצם באירוח משפחות, אירחנו משפחה ראשונה, לאחר מכן פשוט הגיעו עוד ועוד אוקראינים, לאו דווקא יהודים, גם יהודים, גם נוצרים מן הסתם, אנחנו פותחים להם בבתים של סטודנטים, מי שיכול, מאפשר, אנחנו מכינים אוכל, ולמעשה גם כן הבאנו אוכל למעבר הגבול, יש לנו פה זה בסביבות ה4 מעברי גבול, אז אנחנו מסיירים ביניהם גם כשניתן, ומפה כבר זה התחיל קצת יותר ויותר לגדול מאשר סתם איזשהו אירוח, זה מגיע בעצם כבר לסידור פתיחת מלונות בעיר בודפשט, בעיר דברצן, אנחנו מתווכים בין מלונות, בין מקומות שמכינים אוכל, מה שניתן בעצם אנחנו עוזרים מבחינה הומניטרית, זה יש פה באמת משבר מאוד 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 גדול, יש לי עכשיו ספציפית משפחה עם ילדים, עם בעיות נוירולוגיות, אפילפסיה, נכים שמחכים כבר 24 שעות במעבר גבול, אנחנו בדיוק מפה, אני כבר ניסה לסייע, בלגן, זה בלגן. כן. תגיד לי רגע, ההונגרים מתייחסים אחרת לאוקראינים, נכון? שמדברים על פליטים, כי אנחנו זוכרים איך ויקטור אורבן התייחס, ולא רק הוא, לפליטים שהגיעו מהמזרח התיכון, זה לא משהו שרצו אותם. כן, תשמע, זה סיפור אחר לחלוטין, אנחנו מדברים על המשבר בסוריה, שם זה באמת היה מלחמת אזרחים, גם פה זה מדינה שפולשת למדינה, זה רוסיה שפולשת לאוקראינה, זה שכנה, זה כבר משהו הרבה מעבר, יש פה איזשהו סוג של היסטוריה משותפת בין הונגריה לאוקראינה, הם הרבה יותר מכילים בסיפור הזה, אתה גם רואה שהאוקראינים באמת מדברים על בוא נחזור הביתה, בוא נסיים את המלחמה, אז אנחנו רוצים לחזור לבתים שלנו, וזו גישה שונה לחלוטין ממה שאני ספציפית גם הייתי פה במשבר הפליטים מסוריה. וזו גישה שונה לחלוטין גם של הפליטים וגם של הממשל שמטפל בסיפור הזה. כן. טוב. צריך להביא את הטלפון שלו לממשלה שידברו איתו מיד. ממשלת ישראל. תשמעו, אני חייב לומר פה משהו בסיפור הזה. לדבר איתו מיד, לעזור לו, מה הבעיה? דיברתם בתחילת השידור על הסיפור שלמה נשארו בקייב, למה שהישראלים לא חזרו מהר, יהודים לא הגיעו. אנחנו מטפלים פה באנשים שהמשפחה שלהם הייתה פה לפני המלחמה בעצם בקייב. בני, בנות זוג, ילדים, הם לא יכלו להגיע לארץ בגלל כל ההגבלות של קוביד. הם לא יכלו כי לא נתנו להם. ואז הם אמרו, טוב, אז מה נעשה? אז בוא נשאר עם הילדים, בוא נשאר עם בני בנות הבזוג. אישית גם אני הייתי עושה את זה בסופו של דבר, כי אנחנו לא ידענו שתהיה מלחמה כזה גודל, והם נשארו שם. יש שם אנשים שנולדה להם או נולד להם ילד, והם בגיל 10 ימים חצו את כל אוקראינה עם מוטו. זה בלתי נתפס בממדים שלנו, כאילו אנחנו לא מסוגלים לעשות דבר כזה. והממשלה פשוט הגבילה, וראינו גם, הילד שקד העבירה צ'ק על סך 10,000 שקל לערבות לבן אדם שמגיע לישראל. איפה שזה לא יקרה עוד פעם, איפה כל הדיבורים על שואה שלא יקרה שוב ואנחנו לא נעמוד מהצד ונסתכל ופליטים שאנחנו בעצם המדינה נשארת פסיבית לסיפור הזה ולא מחבקת ואומרת בואו תגיעו לארץ אנחנו ניתן לכם מה שצריך ותחזרו בסוף המלחמה הכל בסדר, לא לדאוג. כן. מה הגישה הפסיבית הזאת ואנחנו כל העולם אנחנו אומרים להם שלא תשכחו מה שקרה לעם היהודי ואנחנו בעצם נשארים פסיביים מהצד ואומרים בוא נרגיע שני תרוחות, אנחנו לא מקבלים את כולם, אנחנו לא כזה מקלים על כל הקבלה, זה מרתיח את הדם, וזה משגע אותי בתור נכד לניצול לתלואה. כן. טוב, מגל דויץ', קשר למסייפן, ויסלט, תודה רבה. נתמיד, ציווי שם, ויסלט.